תודה, בוקר טוב. צה"ל תקף היום יש מטרות של צבא סוריה. זו הייתה תגובה תקיפה לירי של פצצות מרגמה לשטחנו. המדיניות שלנו ברורה, איננו מקבלים טפטוף מכל סוג שהוא. לא מרגמות, לא רקטות, לא זליגת ירי, מכל סוג שהוא, בכל חזית שהיא. אנחנו מגיבים בעוצמה על כל פגיעה בשטחנו או באזרחנו. מעבר לכך, אנחנו רואים בחומרה את הניסיונות של איראן להתבסס צבאית בסוריה והניסיונות לצייד את חיזבאללה בנשק מתקדם דרך סוריה ובלבנון. בשבוע הבא הגיע לישראל ראש ממשלת הודו, ידידי נרנדרה מודי. זהו ביקור היסטורי בישראל. ב-70 שנות קיומה של המדינה לא ביקר בה אף פעם ראש ממשלה של הודו. וזה עוד ביטוי לעוצמתה הצבאית, הכלכלית והמדינית של מדינת ישראל, צעד מאוד משמעותי לחיזוק היחסים בין המדינות. הודו היא מדינת ענק של 1.25 מיליארד בני אדם, אחת הכלכלות הגדולות, כמובן הצומחות בעולם, והקשרים בין ישראל לבין הודו נמצאים בעלייה מתמדת. הממשלה תאשר היום החלטות שיעמיקו את הקשרים הללו, החל בהרחבת הייצוא, העמקת שיתוף הפעולה בתחומי המים והחקלאות. אנחנו נקים קרן משותפת לחדשנות ומו"פ, ואנחנו נגדיל גם את התיירות מהודו לישראל, יש שם פוטנציאל גדול מאוד. כל זה הוא ביטוי נוסף למעמדה הבינלאומי של ישראל, שהולך ומתחזק בשנים האחרונות, ככל שאנחנו מחזקים את מדינת ישראל. אני מבקש להתייחס בכמה מילים למשבר בהדסה. הוא נמשך זמן רב מדי, נעשו ניסיונות, גם על ידי באמצעות שר התרבות שפועל בעניין הזה, שפועל בעניין הזה ללא לאות, וגם על ידי אחרים, נשיא המדינה וגם אחרים, להגיע לפתרון המשבר. הניסיונות הללו לא צלחו. הוגשה עתירה לבג"ץ שהתכנס ביום רביעי, וכולם מחכים לדיון. אני מבקש מהצדדים לעשות מאמץ אחרון, והמאמץ הזה הוא פשוט: להחזיר את המצב לקדמותו, ואז לתת תקופה של חצי שנה, אפילו שנה, לבחון את הדברים, לחזור, להחזיר את המצב לקדמותו, כדי שהילדים היפים והמסכנים הללו, החולים, לא ימשיכו לסבול. אם הדבר הזה לא ייפתר עד סוף, בהצעה הפשוטה הזו, ומאחר שהילדים החולים נמצאים במאהל בגן סאקר, אני פניתי לבית המשפט בבקשה להקדים את הדיון למחר. אין טעם לחכות עוד יומיים ולגרום לסבל מיותר לילדים. בהזדמנות הזאת אני מבקש לברך את כל אזרחינו המוסלמים ואת המוסלמים באשר הם בחג עיד אל פיטר שמח. כול עאם ואנתום בח'יר. והשר איוב קרא, אתה יכול אחר כך לחוות את דעתך, עדי והמשפט. חג שמח, תודה רבה.